פרשת משפטים. שיהיה יושר וצדק בעולם. היא פותחת בעבד עברי. ורבינו רב סיודה, בשיחות הרב סיודה, אומר, אכן, זה הדבר הראשון, חירות. אפשר לגזול מאדם את כספו, אפשר לתת לו מכות, אפשר לרמות אותו בעסקים, אפשר הרבה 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 דברים. אבל הדבר הכי קשה, הכי חמור, זה לקחת ממנו את החירות. וכמובן, ריבונו של עולם לא אוהב את זה. עובדה. שמי שבסוף אומר, אהבתי את אדוני, לא יצא לחופשי, נוזפים בו, רוצים את אוזנו במרצע, צריך להיות בן חורין. אדם צריך להיות לא עבד לאחרים, אלא אדם משוחרר, אדם אחראי, אדם עם בחירה חופשית, אדם לא משועבד לאחרים, מהות האדם להיות בן חורין. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני עבד. שם בסידורו להתריה מוסבר שייתכן אדם שהוא בן חורין מבחינה מעמדית, אבל הוא עבד מבחינה נפשית. עבד, כמו שאומרים בימינו, עבד ליצרים, עבד לאלכוהול, עבד לסמים, עבד לאינטרנט וכן הלאה. ייתכן אדם שהוא עבד מבחינה מעמדית, אבל רוחו חופשית בקרבו. הוא אפילו עבד במחנה השמדה, אבל בתוכו הוא בן חורין. זה אצל עמוקים של האדם, להיות בן חורין, לא להיות מוגבל על ידי אחרים. אבל למה התורה מתירה עבדות? יש להבדיל בין עבד כנעני ועבד עברי. פה לא מדובר בעבד כנעני, אלא בעבד עברי. לכן לא נדבר על עבד כנעני, אבל אנחנו מבינים שמשהו שמתירים, התורה מתירה עבדות. מה שמעורר תמיהה גדולה מאוד. במיוחד אחרי המאבקים הגדולים נגד העבדות בהרבה מדינות. כתוב שארור כנען, עבד עבדים יהיה. זה בגלל שהוא ארור. למה הוא ארור? זה כתוב בתורה למה הוא ארור. אנחנו מבינים שיש פה איזו סיבה מיוחדת. בגלל שהוא ארור. ועל ידי שיהיה עבד כבר לא יהיה ארור. טוב, אז זה כדאי. עבד עברי בעצמו מתחלק לכמה חלקים. יש עבד עברי שנמכר לעברי, ויש עבד עברי שנמכר לגוי. אסור. אסור שאדם ימכור את עצמו לגוי. זה כל החיים שלו הלכו. אבל יחד הוא מכר את עצמו לגוי. למה? הוא מעדיף להיות מכור לגוי ולאכול, מאשר לא להיות מכור ולמות מרעב. אני מבין. ובכל זאת אסור. אז מה אתה מציע? שאלה טובה מאוד, אבל זה לא הפתרון. צריך לפדות אותו. זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים על עבד עברי של עברי. רש"י מביא, מה זה עבד עברי? של עברי או הוא עברי? הוא עברי והוא עבד של עברי. עבד של עברי גם מתחלק לשתיים. איש או אישה. הוא מוכר את ביתו. תגיד, אתה מטורף? שאתה מוכר את ביתך? אז מה אתה מציע? שהיא תמות מרעב? מה אתה מציע? מה, זה רציני מה שאת אומר? מתי זה רציני? כל חודש מתים היום על פני כדור הארץ
מיליון ילדים מרעב. מיליון. ואלה שלא מתים, איך הם נראים מסכנים, רואים בתמונות. מה, אני ממציא דברים? אבל מה, היא תהיה? בסדר. העברי הזה, הוא לא יכול לעשות ממנה מה שהוא רוצה. קודם כל, זה רק עד גיל בת מצווה. אלא אם כן, הוא רוצה להתחתן איתה, הוא רוצה להתחתן איתו, מזל טוב, רווח כפול. אם לא, בגיל 12 היא יוצאת. אז ילדה קטנה, משרתת פה, משרתת שם, שם מה לאכול. אגב, מותר לאבא לשיא את ביתו קטנה, לפני גיל 12, בגיל 10, 8. התורה התירה. ומדרבנן, מותר לאחים. אין אבא, אם יתומה. מדרבנן מותר לאחים. מה, אתה משוגע? אז מה אתה מציע? שתמות מרעב? מה אתה מציע? לכן מותר. אבל אולי היא לא אוהבת את הבן אדם הזה. אז מה אתה מעדיף? שתהיה נשואה עם אדם שהיא לא אוהבת או שהיא תמות מרעב? במסכת קידושין פרק ב' בהתחלה, מן התורה מותר לאבא לשיא את ביתו קטנה, וחכמים אסרו, עד שהיא תגדל, ותאמר, בזה אני רוצה, בזה אני רוצה. ולא שישיא אותה עם אחד, יקנה לה כמה בובות והיא תרצה להתחתן. זה לא הולך כך. ככה כתוב שהחכמים אסרו. אומרים התוספות, חכמים אסרו, ואנחנו כן מסיעים את הילדות שלנו לפני גיל בת מצווה. כן עושים את זה. אבל חכמים אמרו שאסור. חכמים אמרו שאסור, אבל מה אתה מציע? שהיא תמות? הרי לשיא בת, זה לא הולך ככה. היה צריך לשלם אז נידוניה גבוהה מאוד. אדם לא מוכן להתחתן עם אישה אם הוא לא מקבל נידוניה. מה, אתה רודף כסף? לא, אני רודף אוכל. הוא צריך לחיות. אז הוא מבקש נידוניה. אם יש לי כסף, נידוניה לבת, מיד, אני לא חושב הרבה, נותן נידוניה ומסיע אותה. כי אולי מחר יבואו לא יודע מי, מסיע הצלב וכל מיני רוצחים, כל מיני ילדים, יקחו את כל הכסף, יהרגו אותי, וגמרנו, היא עבודה. ולכן, אני מעדיף ככה. זה מאוד עצוב, אבל ככה זה כדור הארץ. בעיראק, עיראק, יש הרבה אלמנות. מלחמות, מלחמות, מלחמות. אף אחד לא רוצה להתחתן איתם. אף אחד לא רוצה. מה לא להתחתן עם אלמנה? הוא רוצה בחורה חדשה, במיוחד אם יש לה ילדים. אז מה הן עושות האלמנות? זנות. אחרת לא יכולות להתפרנס. אבל זה אסור לפי האסלאם. כן. הרי את מקודשת לי, ובבוקר הרי את מגורשת לי. הבנתם מה שהם עושים? בנות באיראן רוצות ללמוד באוניברסיטה. אין להם כסף. הרי את מקודשת לי, מגורשת לי. עכשיו, יש מקומות זנות. לפני מקום הזנות יושב עמוד שולחן, לא יודע איך זה נקרא, קאדי, מסדר קידושין לשעה, שעתיים. זהו. מצאו פתרון. בנות מעיראק, שולחים אותם ל... איך קוראים לזה? לבנון, זנות. בהודו, מסים את הילדות. בגיל 12. אבל שם מתים מיליונים ממחלות, כי אין חיסונים. יש אנשים אוהבים להתווכח, חיסונים, לא חיסונים, לא צריך חיסונים, בלה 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 בלה. לא צריך חיסונים. הבעיה שהחיידקים לא יודעים את זה. ובהודו לא עושים חיסונים, מתים מיליונים. זה הכל. אז יש מיליונים של אלמנות.
בנות 12. אז מה ממסכנות? אז ככה הן מתפרנסות, במקרה הטוב. במקרה הלא טוב, אונסים אותם. ומי יגן עליהם? לכן, אומרים התוספות, הרגע ידידי, על מה שאנחנו עושים. נכון? חכמים אסרו, אבל אין לנו ברירה. אחרי התיאור הנוגע הזה, על עולמנו הקשה, ומי שחושב שבארץ אין בנות שמתפרנסות מזה, כנראה הוא תלמיד ישיבת עטרת ירושלים, או ישיבה אחרת, ולא יודע מה שקורה בעולם. הוא לא יודע. בעולם, בארץ, הוא לא יודע מה שקורה. שימשיך לא לדעת מה שקורה. שיצא מהישיבה, יתחיל לטפל. ולכן, הוא מוכר את ביתו. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים על אדם שהוא נמכר. זה בעצמו מתחלק לשני חלקים. חלק אחד, הוא מוכר את עצמו מרצונו. פרשת בהר. למה? הרי הרב ציודה אמר. כן, כן, הרב ציודה אמר. אבל אני אמות מרעב. אז אני מעדיף למכור את עצמי. אז הוא מוכר את עצמו. לשנה, שנתיים, שלוש. יכול למכור את עצמו עם תנאים. אני מוכר את עצמי להיות נגר. סנדלר, לא אמרתי נגר. אתה לא רוצה? לא. בעצם הוא לא מוכר את הגוף. הוא מוכר את העבודה. זה חוזה עבודה ארוך טווח. שאומנם הוא יכול לבדות את עצמו. יש לו כסף. הנה, השגתי כסף, ירושה, כך. אני הולך. אחרי מה כותב, וכו', יש הרבה תשובות על זה. אסור לבן אדם לחתום חוזה עבודה ליותר משש שנים. כי הרי אסור למכור את עצמו לעבד. אלא אם כן אין לו מה לאכול. אבל יש לו מה לאכול. גם רבנים, חוזה עבודה יותר משש שנים. תשובה תחתם סופר, איך זה מותר, אסור, כן, לא. גם אפילו ב... הרב קוק, יש עוד תשובה על זה, כנראה במשפט, באורך משפט, כנראה. אבל זה לא הנושא שלנו. מי שמוכר את עצמו. הנושא שלנו, בפרשה שלנו, זה מי שנמכר בגנבתו. עין רש"י. הוא גנב, אתה גנבת, תשלם. תשלום מכפל, או תשלום מארבעה. וחמישה, אין לי, אין לך. אז אתה תימכר על ידי בית דין לעבד. זה הכל. ותחזיר. מה זה פה? גנב הוא גנב, גונב את הכסף, מעלים את הכסף, בית סוהר. יושב בבית סוהר, יוצא מבית סוהר, יש לו מיליונים. זהו. וגם בבית סוהר הוא מכיר חבר'ה, מרחיב את ההיכרויות שלו, וביציאתו מבית הסוהר הוא יכול לעשות דברים יותר משוכננים. ככה זה מה שקורה בבית הסוהר. אם אתם לא יודעים, סימן שאתם לומדים בישיבה שהיא לא בית סוהר. מה זה פתרון בית סוהר? נו באמת. לכן, אנחנו רוצים לשקם אותך. אנחנו לא מאשימים אותך שאתה גנב. אולי אתה לא אשם, אולי ככה חונכת. אני לא יודע. זה לא הנושא שלנו. אנחנו רוצים לשקם. בארץ יש שכונות פשע. ילד שנולד בשכונת פשע, 90% או 99%, לא יודע כמה, שהוא יהיה פושע וגנב. ככה זה. ואיפה הבחירה החופשית? יש לו בחירה חופשית, אבל זה מה שהוא בוחר. רוב הסיכויים
שזה מה שהוא יהיה. הוא מצפצף על המורים שאומרים לו, תראה, צריך להיות ישר, אתה ישר. שונא את המשטרה. מצפצף על המורים, הוא גונב. לפעמים הוא גונב, אוכל. דוח מבקר המדינה, ילדים רעבים, 12% אוספים מפחי השפעה, לפעמים זורקים דברים טובים מפחי השפעה, ו-9% גונבים. קוראים לזה פשעי רעב, או פשעי עוני. הוא נולד בשכונה כזאת, אז כמובן יש עובדים סוציאליים, צדיקים וטובים שם, עוזרים. פעם היה תלמיד פה, הלך להיות מורה בעיירת פיתוח. אחרי שבועיים הוא בא אליי, אומר, הילדים גונבים, הבנים גונבים, והבנות יותר גרוע. הוא חשב ללמד מהר"ל או משהו כזה. אמרתי לו, אגב, זה היה תלמיד שהיה שר מאוד יפה. בסעודה שלישית, כשהוא היה שר, הערבים ברחוב היו עולים במדרגות להקשיב. כמובן, היה שר ספרדי. הערבים היו באים מאופנתים ומקשיבים. עכשיו פה, ספרדים, זוג בית, ואשכנזים, יותר טוב לא להעליב, בקיצור. לפעמים יש אשכנזי מנסה לשיר כמו ספרדי, תגיד, אתה מחפש קלה ספרדיה, מה זה? טוב. אמרתי, מה אתה רוצה ממני? דבר עם מפקד המשטרה. דיברתי. אז מה הוא אמר לך? אמר לי, אני יודע, יירגע. אתה מבין מה שהוא אמר לך? הוא יודע שהם גנבים. בזכותך יהיו פחות גנבים. והבנות יהיו פחות בזנות. זה בזכותך. מצווה גדולה מאוד. הוא יודע הכל. הוא לא יודע. אם כן, אז אנחנו לא מאשימים. שכחתי. יש בית ספר בארץ. צה"ל. הוא נכנס לצה"ל גנב ויוצא אדם ישר. לא כולם. 5% צה"ל לא מצליח. אבל 95% כן. כל זה בזכות הערבים. בזכות הערבים יש צבא, ועל זה נאמר, ברוך אתה השם המעריב ערבים. מה זה? איזה נס שיש פה מלחמות. אבל מתי יש שלום? על עולם חרב. כן, כן, ידוע, ידוע. אם כן, אנחנו לא מאשימים אותו. אבא שלו גנב, אמא שלו גנבת. בגיל 2 התחיל לגנוב, בגיל 4 הוא עזר לי להם לגנוב, עשה תצפיות, בגיל 6 הוא בעצמו הלך לגנוב, וכו' וכו', מה? כל החיים שלו זה הרג אחד מגניב, וכו'. אנחנו לא מאשימים, אנחנו רוצים לעזור לו לחלץ מהמצר. ולכן, התרופה, ידידי, זה לעבוד. כמו שכתוב בסניף, קדש חייך בתורה ותהרם בעבודה. זה הכל. אתה תעבוד, זה יישר אותך, אתה תגור במשפחה טובה, ואתה תראה מה זה חיים נורמליים. הוא לא ראה חיים נורמליים. הוא גדל בשכונת פשע. מה נעשה? שכחתי לומר, שכונות פשע גם לוקחים סמים. אתה מסתובב בתכונת פשע, על הרצפה זרוקים, מזריקים של סמים. מה, אתה לא יכול לזרוק לפח? יש לו בעיות אחרות בחיים. ו...
ואז יש שכונות בשע וזה. והיה תלמיד בו, אמר, אני טוב, יוצא מהישיבה, רוצה להיות מורה, אבל מורה של ילדים בעייתיים כאלה. אמרתי, אין בעיה. קישרתי עם מנהל בית ספר, מאושר. אומר לי מנהל בית הספר, תודה רבה. יש לך עוד כאלה? לא נורמליים? יש לי עוד. בקיצור, אז הוא יהיה במשפחה טובה, יראה בית טוב וישר, יקבל הדרכה, יחזור לו אמון בחיים, הוא יעבוד, ויצא משם בן אדם. זה שיקום. שמה תאמרו, ומי יהיה מוכן לקנות אותו? זה של הכבילה. מי צריך כזה? טוב, אומרים חז'ל, אתה צריך. זה מצווה. זה מצווה שתעשה את זה. אם אתה צריך עבד, ספרי, כי תקנה עבד עברי, לא תהיה קונה אלא עבד עברי. אל תקנה עבד כנעני, אני יודע עבד עברי זה בעיה. אתה, יש הרבה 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 הגבלות. אבל אורח חיים אומר את זה בקיצור. כי תקנה עבד עברי. בקיצור, תקנה עברי. כי עבד עברי, אסור להטיל עליו עבודת פרך. עבודת פרך זה עבודה ללא צורך. עבודות יזומות. לך תמלא לי את הדלי. לך תשפוך את הדלי שם. כי זה כואב לו שהוא לא עושה כלום. ממציא לו עבודות. בצהל קוראים לזה עבודות רס"ר. מסתובב חייל, רואה אותו רס"ר. בואי נה, בואי נה, חייל, בואי נה, בואי נה. מה אתה עושה? לא, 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 כלום. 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 אתה רואה את הערימה הזאת של אדמה, תעקור אותה, תעביר אותה לשם. יד! כן, כן, כן. למחרת, חייל מסתובב. בואי נה, חייל, מה אתה עושה? כלום. אדמה? בבקשה. לכן אני הצעתי תמיד, כשאתה מסתובב במחנה, תלך עם פלייר ביד. זה משדר שאתה עסוק. עסוק. אז בצבא זה מותר. כדכתיב, קשה באימונים, קל בקרב. אבל לעבד עברי אתה לא יכול לעשות את זה. או לומר לו, תעבוד, תשקה את הצמחים עד שאני חוזר. מה זה? זה מתסכל. תגיד שעה, שעתיים, שלוש, ארבע. אל תגיד עד שאני חוזר. אל תיתן לו עבודות בזויות. להוביל כליו לבית המרחץ. אתה לא יכול לקנות לך שקית, שצריך ללכת, או עבודות בזויות, לנעול נעליים. אתה לא יכול לנעול לבד. לא מדובר באחד שהוא חולה, בסדר. להיות ספר, כובס ואופה, מותר, זה מכובד. אבל לא לאנשים אחרים, אלא אם כן זה המקצוע שלו. המקצוע שלו, כן. עכשיו, טוב לו עמך. אסור לומר לו עבד. בוא הנה עבד. זה מעליב. אל תקרא לו עבד. תקרא לו מר גולדברג. בסדר? אל תקרא לו עבד. וגם, טוב לו עמך. לא ייתכן שאתה אוכל לחם לבן והוא פת קיבר. שניכם לחם לבן. אתה שותה יין כזה והוא יין
וזול. אתה יושן על מזרון גומביר, והוא על איזה מזרון ישן, כמו בפנימיות של ישיבות אחרות. לא ייתכן. ויתר על כן, אם יש שני מזרונים, אחד טוב, אחד לא טוב, המזרון הטוב אתה נותן לו. אמרו חז"ל, הקונה עבד קונה לו אדון. שכחתי לומר, אתה גם צריך לתת לו משכורת מספקת בשבילו, לפרנס אותו, לתת לו אוכל, לו ולאשתו ולילדיו ולהוריו, אם הם זקנים. תודה, לא רוצה, לא שואלים אותך. זה מצווה גדולה מאוד. זה שיקום, זה הצלת האדם הזה. לכן תירצנו. הרב קוק, יש לו אירות על העבדות. ויש לו, גם בעינייה הוא כותב על העבדות, פעמיים שלוש, ועוד מקומות. בנבוכי הדור, כותב על העבדות. כי אז היו מאבקים קשים בארצות הברית. אפילו מלחמת הצפון ודרום, מלחמת האזרחים, זה לא היה דווקא על זה. זה היה על האם יהיו שתי מדינות או אחת, אבל זה היה מעורב. ואנשי הצפון היו נגד עבדות. כתוב בתנ״ך, נגד. צריך לשלוח אותו חופשי, ורצה אוזנו במרצע. ואנשי הדרום אמרו, כתוב בתורה שיש עבדות. אנחנו עושים בתורה, הנה, יש עבדות. ואין מחלוקת. תלוי אם זה לטובת העבד או לרעת העבד. פה מדובר מה שנקרא עבד כנעני. בפועל, זה היה לרעתם. התאכזרו בצורה שאי אפשר לתאר. אחד כתבה ספר, הבקתה של הדוטום, ביצ'רסטאו. זה שם ספרותי. זה ממסגרת המאבק נגד העבדות. שדווקא האדון של הספר הזה, הוא בחור טוב. לא בכל זאת. העבדות זה נורא. ובתורה יש עבדות. מה נעשה? אומר הרב קוק, אז מה אתה מציע? מציע שילך לעבוד. אתה יודע מה קורה בשוק העבודה, אומר הרב קוק? או שאתה תלמיד ישיבה. אתה יודע מה קורה אלה שעובדים במכרות, בקושי מרוויחים כדי לקנות לחם, נושמים כל היום אבק, מקבלים מחלות בריאות שאי אפשר לרפא, ולפעמים יש גז והוא מתלקח, פיצוץ ומתים, ולפעמים המנהרה מתרסקת על הבן אדם. אתה יודע מה שקורה שם? זה יותר נורא מעבדות. זה לא עבדות רשמית, אבל בפועל זה יותר נורא. איך הרב קוק ידע מה שקורה במלכות? לא יודע, הוא ידע הרבה דברים. היה סופר אחד צרפתי, אמיל זולה, מה שנקרא סופר מגויס. הספרות צריכה להיות מגויסת. להילחם, מלחמות חשובות. ולא לכתוב שטויות, עיתונים, שטויות, לכלוך. הוא גם לחם בשביל משפט דרייפוס, אמיל זולה. אני מאשים, אמיל זולה. והוא הלך לעבוד במכרות זמן רב, כדי לדעת מה קורה שם. וכתב על זה ספר נורא, שנקרא ג'רמינל. והוא מתאר מה שקורה שם.
אז או שהרב קוק קרא את הספר ג'רמינל, לא בצרפתית, וזה תורגם בכל השפות, או שהוא קרא ספרים אחרים, או שהוא שמע, אבל הוא ידע בדיוק מה שקורה שם. התיאורים הנוראים שלו דומים מה שכתוב בספר הזה. כמובן בספר הזה, ספרותי, משפחה, סיפור שלם, עלילה מעניינת, מושכת. הוא מסכן. עבד, הוא פחות מסכן. האדון לא רוצה שימות. הרי הוא צריך לקנות חדש. אבל אם יש פועל שנמחץ במכרה, מה אכפת? מחכים בתור אלפים. אין לו מה לאכול, מה אכפת? שיעזוב, מחכים אחרים. אז מה הפועלים עשו? שביתות. כולנו נשבות. איי, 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 איי. אין בעיה. הביאו פועלים מארצות אחרות. מה אכפת לנו פועלים מארצות אחרות ממעמד הפועלים פה? אז צריך כבר לעשות שביתות בינלאומיות. פועלים של כל העולם התאחדו. מאבקים נוראים. קרל מרקס אמר, בסוף יהיה מרד. כל הפועלים ימרדו. ואז הם יהיו בעלים על המפעלים. הממשלה תהיה, המדינה תהיה. הוא טעה. הקפיטליסטים יותר חכמים ממנו. כל פעם שהם ראו שזה עומד להתפוצץ, ויתור קטן. אתם עובדים 12 שעות, 11 שעות. ילדים עבדו, ילדים קטנים, החל מגיל 6, עבדו 8 שעות ביום. טוב, 7 שעות. נעלה לכם את המשכורת כל פעם. ויתרו קצת, ויתרו קצת, ויתרו קצת. אם כן, זה לא בלתי מוסרי, עבדות. קפצנו עכשיו לעבד כנעני או לעבד שמוכר את עצמו, לא משנה, כל העבדים האלה. אבל מעמד הפועלים. עכשיו, האם בעולם יש עדיין עבדות היום? בוודאי. יש הרבה ארצות, יש עבדות רשמית. לא יודע, סעודיה, דאעש. דאעש, יש עבדות. הולכים, כובשים מקום, לוקחים עבדים ושפחות. מאנשים, מוכרים בשוק. בשוק, יש להם כזה פתק, זה עולה, לא זוכר, בין 30 דולר ל-130 דולר. זה פתק. גברים, נשים, לפי הגיל וזה וזה. אגב, דאעש גם פסקו. אבל מי שהם כאלה דתיים, סופר דתיים וכו' וכו', שמי שיש לו שפחה, זה לא זנות. כי היא שלו. הבנתם? אני מקווה שלא, אבל זה מה שהם אומרים. מושחתים לגמרי. ויש עבדות לא רשמית. יש בעולם כולו, שכחתי איך זה נקרא, עבדים של עבודה, ילדים קטנים, עובדים 12 שעות. למה? כי ההורים יש להם חובות. תבוא לעבוד, אבא, אמא, ילדים. אם לא, נמרר לכם את החיים על החובות. נו, מה הם יכולים לעשות? מאות אלפי ילדים קטנים עובדים, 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 עובדים. אז זה לא בדיוק שהיום אין עבדות בעולם. אגב, גם בארץ. יש עובדים זרים, חלק מהם, אני יודע, סינים. חלק מהם הם עבדים. עובדים כמו חמורים, ישנים ברחוב או באיזה מחסן, וזהו. אז למה הם לא מתלוננים? איפה התלוננו? במשטרה. הם שוהים בלתי חוקים, חוקיים. יזרקו אותם.
יש נשים. מביאים, לא יודע מאיפה, מרוסיה, ממולדביה. אומרים לה, תוכלי לעבוד פה בתור עוזרת בית. יש מילה באנגלית שכחתי. לא חשוב. או בתור מלצרית, תרוויחי $1,000 בחודש, בלה בלה בלה, אנחנו נסדר לך את זה. תשלמי לנו $10,000, תוך שנה כבר זה, ונסדר. מביאים אותם לפה, לוקחים את הדרכון, שורפים את הדרכון, ומכריחים אותם לעבוד בזנות. נו, מה יעשו? מעבירים אותם את הגבול באופן בלתי חוקי. גבול מצרים, ברגל. חלק מיטות בדרך. קסינים שאלו אותי, מה אני עושה? שבת, מת, אישה כזאת. לפנות, שבת, כן, לא, לא זה. הם לא יכולים להיות להתלונן למשטרה. אין להם דרכון, אין להם כלום. יתר על כן. הצרסורים אומרים להם, אם את הולכת למשטרה, אנחנו ברוסיה נתנקם בהורים שלך. גמרנו. היא לקודה. היא גמורה. פעם כתבתי על זה מאמר, אמרו לי, מישהו כתב לי, מה אתה דואג? לגויות. הוא מטורף לגמרי. אני לא צריך חייב לעשות חסד לגויים. אפילו דיברנו על זה, לא זוכר מתי. אתמול, קודם ליהודים, אבל לעשות עוול? מה זה צריך להיות? מטורפים לגמרי. ו... בזמן האחרון המצב השתפר. למה? כי האמריקאים יודעים את הכל. האמריקאים אמרו לנו, מצבכם לגבי עבדות נשים הוא דרגה 3. הפחות גרוע זה 1, 2, 3. אם זה לא מתוקן, אנחנו מפסיקים להעביר לכם תקציבים של האונסקו וכו' וכו'. אז שיפרו את המצב. אתם מבינים מה זה חילול השם? הלחץ הכספי האמריקאי הוא ששיפר פה את המצב. אז יש בארץ ארגוני נשים עסוקים בשטויות. בשטויות. אני יכולה לקרוא מגילת אסתר או לא לקרוא מגילת אסתר. לקרוא מגילת אסתר בשביל נשים. תקראי מה שאת רוצה. אבל למה אתם לא דואגות לנשים האלה? איך נדע איפה הם? כולם יודעים, זה לא סודות. אני לא יודע, אבל מי שרוצה לדעת, יכול לדעת. עסוקים בשטויות. ולמה אומרים שלא עשה אני אישה? זה מעליב. בסדר, תגידו מה שאתם רוצות. אבל למה אתם לא עושות מאבקים אמיתיים, מכל את השטויות האלה. ולמה נשים לא לומדות גמרא? זה הבעיה. שטויות. הייתה עיתונאית באירלנד, שכחתי את השם, שלחמה נגד מכירת סמים לקטינים. גם למבוגרים אסור, אבל לקטינים. לחמה ולחמה. ארגוני הסמים איימו עליה. וירג'יניה, משהו. לחמו נגדה, איימו עליה. היא המשיכה. תפסו אותה, שברו לה שתי הרגליים. הייתה על כיסא גלגלים, המשיכה. נסע באוטו, אופנוע מעבר, ירה עליה, הרג אותה. אז הממשלה הזדעזעה וחוקקה חוקים. זה עיתונאית אמיתית. לא לוחמת על שטויות ולשון הרע, איך קוראים לזה, מדור רכילנות. לכן, למה דיברנו על כל זה? מה? עבדות שיש היום.
יש עבדות בעולם, יש עבדות בארץ, רק זה ירד בגלל הלחץ האמריקאי. לא לחשוב שאמריקאים הם צדיקים. הם הביאו מיליונים מיליונים של עבדים מאפריקה. כבר אז היה איסור עבדות. היו ספינות של הצבא, של משטרה, ראו ספינה מרחוק, לקחו את כל העבדים, זרקו לים. והספינה, משטרה, טוב, אין. ויש, והיו דחוסים למטה בספינה, בלי תנאים, עם ההפרשות שלהם, מתו מכל ההסעות האלה 2 מיליון. אז האמריקאים, שלא יספרו לנו סיפורים. ומה שהם עשו לאינדיאנים, אני רוצה לדבר, לא רוצה לדבר. בקנדה היה איסור עבדות. אז עבדים ניסו לברוח לקנדה ולחצות את הנהר הדסון, לא זה, הדסון. ואז היו בקנדה, ואז המחאה יהיה, מה טוב. אבל התעללות באינדיאנים היה גם בקנדה. התעללות שאפשר לתאר. השאלה יספרו לנו סיפורים. אני מכיר אפילו רב אחד שהיה רב בקנדה, והוא יושב פה. אמריקה. מה? בגבול של קנדה. זאת אומרת, יש לו שתי בעיות. הוא גם באמריקה, גם בקנדה. כלומר, הוא ישב באפלה. הוא היה רב של באפלה. באפלה. אבל אני לא רוצה לדבר עליו, אז נתעלם, נתעלם. הוא לא יתעלל באינדיאנים, זה בסדר. בקיצור, שלא ידברו. שאלה. למה מותר לתת לו שפחה כנענית? וילדיה יהיו שלו. א', זה לא במי שמוכר את עצמו. זה רק מי שמכרו בדין כי הוא גנב. כי זה הכנסה בשביל הבן אדם. אמרנו, זה לא קל עבד עברי. זה הרבה מטלות כספיות וכו'. הוא מקים בבית, איך זה נקרא? בית בשביל ילדים בעייתיים, איך קוראים לזה? מה? בית חם, שמות שונים. לא יודע. מה? איך? הוסטל, לא, הוסטל זה משהו אחר. מה? לא יודע, אין לי כאילו. וככה, יש לו עבדים קטנים, מגדיל את ההכנסה שלו. אבל קושיה. אסור ליהודי להתחתן עם גויה. איך העבד מותר לו להתחתן עם גויה? תשובה. אסור לאכול חמץ. אז אפשר לדעת למה יש פה חמץ? כי זה לא פסח. זה לא פסח. יהודי רגיל, אסור. עבד עברי שנמכר בגניבתו, מותר. מה שריבונו של עולם מחליט, מחליט. נכון, הקושיה נפלה. אבל מה הסברה? הסברה היא כזאת. ברור שלהתחתן עם שפחה כנענית זה שפלות, זה נמיכות, זה טומאה. אבל הוא איבד את החירות. אובדן חירות זה גם אובדן טהרה וקדושה. ולכן מותר לו שפחה כנענית. שכחתי. יש עוד חובה כלפיו. זה בספר דברים. מענק. מענק זה לא עבד שמכר את עצמו. זה מי שנמכר בגניבתו.
כמה זה מענק? 30 שקל. מה זה 30 שקל? זה מחיר של עבד. כלומר, הוא מקבל בעצם, כשהוא יוצא, מחיר של עצמו. זה זה שהאדון שילם פעמיים, כשהוא קנה וגם עכשיו. למה? כדי שיוכל להתחיל את החיים. הוא לא יכול להתחיל את החיים אם אין לו כסף. לכן הוא מקבל מענק. כמובן אפשר לתת מענק יותר גדול, אבל לפחות מענק כזה. אז אנחנו רואים שזה לא התעללות. אגב, היום אין עבד עברי. כי יש, כשיש יובל, היום אין יובל. משל יובל, יובל בטל כשעשרה שבטים הלכו. כדי שהיובל יחזור, צריך שכל השבטים יחזרו וישבו במקומם. אז יהיה גם עבד עברי. אבל עבד כנעני זה גם קיים היום. שולחן ערוך. הלכות עבד כנעני. זה קיים היום. לא יודע אם יש לו עבד כנעני, אבל עקרונית הדבר הזה קיים. ונרצה, זה לא מי שמכר את עצמו. זה רק הנמכר בגניבתו. אהבתי את אשתי, הכנענית. אגב, זה נותנים רק למי שבא נשוי. מי שבא רווק, לא נותנים לו שפחה כנענית. אם בגבו יבוא, בגבו יצא. אם בעל השאו, יצא אשתו אמו. למה? אם הוא נשוי, הוא לא יגיד אהבתי את אשתי הכנענית. אם הוא רווק, הוא עלול לומר. ואנחנו לא מעוניינים שיאמר. לכן, הוא לא יכול להתחתן. עם אישה כנענית, עם רווק. רק מי שנשוי, שיש לו כבר אישה, אז יש לו עוד אישה, בעל כוחו, בעל כוחה. כי אדון, הוא צריך להרוויח משהו, וזה שהוא מנהל כזה מוסד. סיכום, ספר החינוך אומר, כל הדין הזה של עבד עברי, מילה אחת הוא מסכם. זה רחמים עליו. אגב, גם אם הוא פוצע אותו, הוא צריך לשלם. הוא לא יכול סתם לתת לו מכות, כמו לכל יהודי, כי הוא נמכר לעבודתו, אבל לא גופו נמכר, כמו עבד כנעני. ומי שלמה רוצים את אוזנו, אוזניים ששמעו, כי לי בני ישראל העבדים, אתה עכשיו מוכר את עצמך לעבד. לא מי שמכרו, מי שמוכר את עצמך. ירושלמי, מי ששמע בעשרת הדיברות, לא יהיו לך אלוהים אחרים, אתה הולך ומשתחרר מהקדוש ברוך הוא כדי להיות עבד של מישהו אחר. אדם לא צריך להיות עבד. אדם צריך להיות בן חורין. הוא מביא הרב ציודה שם. לפעמים האדם הוא עבד של ההורים. הם מחליטים בשבילו אם הוא יתחתן. לא נכון. הוא יחליט. הם מחליטים בשבילו מה הוא ילמד. לא נכון. הוא יחליט. אמנם זה טרגדיות, אבל הוא יחליט. יש בארץ הרבה מאוד עשירים. עשירים מאוד. יש לו 500 מיליון. הוא מפנק את הבן שלו מגיל אפס. הילד, יש לו דירה משלו, אוטו, הכל, הכל, הכל. לומד לימודים ומכונים מיוחדים, שזה עולה 40,000 שקל לשנה. הוא אף פעם לא עבד.
והוא אף פעם לא יעבוד. הוא מפונק עד תום. הם משלמים לו את הכל. זה גרושים בשבילם. יש לו חצי מיליארד דולר, שקל. מיליארד. מרוויח כל יום מיליון שקל. הילד הזה הוא עבד. עבד של ההורים. לא ידעת שיש לנו דבר כזה. שזה פה בישיבה. שכחתי. זה גם סוג של עבדות. איי, כן, הוא רוצה לשאול העבד הזה. עבד השם, כמובן. שיר של רבי יהודה הלוי. עבדי הזמן, עבדי עבדים הם. לבד הוא חופשי, עבד השם, ארכן, ומבקש כל אדם חלקו, חלקי השם, אמרו נפשי. אומר זה השיר, כן. אדם שמאבד חירות, זה לא רק ירידה מעמדית, זה ירידה מוסרית. ירידה מוסרית, במצב המוסרי ירוד, הוא יכול להתחתן עם שפחה. אני לפעמים אין ברירה, הגויים תפסו אותך, אבל פה הוא השם, או שהוא מכר את עצמו, או במקרה שלנו הוא גנב. אז אתה גרמת לעצמך. טוב, עד כאן לעבדי השם שלומדים פה.